הברכיים, לשכב לאחור, ידיים ישרות על הרצפה, בטן אסופה וגם רצפת הגן אסופה פנימה, ידיים ישרות. אנחנו עולים למעלה ורק מוחצים את הכדור. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נמשיך. רצפת הגן אסופה, שוון למעלה, 6, 7, 8, 9, 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, עוד 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1 ו-40. ננוח. העבודה בתרגיל היא על מקרבי הירך. שימו לב לשמור על גב ישר.